שלום לכולם, בסרטון הבא נדגים לכם בעצם פעולה של תחזוקה של להבים של מגזמת בסוף יום העבודה. במהלך עבודה עם מגזמת מצטברים על הלהבים לכלוך ושרף, שבעצם יכול להפריע ביום שאחרי ללהבים לרוץ בצורה חלקה. מה שעושים בעצם זה פעולה כזאת, משתמשים בשמן ללהבי מגזמת, מתיזים מלמעלה ומלמטה את השמן על הלהבים ומפעילים אותה למשך של בין 5 ל-10 שניות לתת לשמן לרוץ בין הלהבים. פעולה נוספת שאנחנו עושים על מנת לשמור על הלהבים היא השחזה. פעם בתקופה כאשר רואים שעליו צובר או מכות קטנות או המון לכלוך, מומלץ להשחיז את השיניים, מומלץ להשחיז גם מימין, גם משמאל, ואותו דבר בלהבים התחתונים, מלמטה. ההשחזה מתבצעת בצורה כזו עם פצירה שטוחה. עוברים מספר פעמים על כל שן, מצד אחד ומהצד השני, מה שבעצם מוריד שכבת לכלוך ומשחיז את השן, הופך אותה להיות אחידה.